אחינו, אחיותינו, כל בית ישראל בכל מקום ומקום. ברכות עליכם מציון ומירושלים. אנו נדים היום בסיום השנה הקודמת או שנה א' ובהתחלת השנה החדשה הבאה עלינו לטובה. ואני שולח בזה לכם את ברכת המסורתית בקהל ישראל, שנה טובה תקתנו ותקתנו אתם וכל בית ישראל. השנה שחלפה הייתה שנה מופלאה וגם קשה. נפתחו שערי עלייה מאתיופיה ומרוסיה שמזמן כבר כמעט נתעשנו מהם, ורבבות ומאות אלפים מאחינו עלו משם לארץ. בשנה זו גם חזינו בהשגחה מיוחדת מן השמיים, כשהעם היושב בציון, כאשר נקלענו למלחמה לא לנו, בעזרת השם יתברך ניצלנו ונמנע אסון גדול. הקליטה הזאת של רביבות העולים משמירה ביטחון תושבי הארץ מחייב שיהיה עורף כלכלי ומוסרי של כל יהדות העולם. לנו לבד קשה, עלינו לבצע. אל כן אנחנו קוראים עכשיו עליכם לתת מחתרם לקרן היסוד ופעיליה בכל הפעולות שלה למנוע בידודה של מדינת ישראל בעולם ולהרים תרומה כספית נכבדה לכליית העולים בבית הלאומי. ארץ ישראל חייבת להיות חזקה מבחינה ביטחונית וכלכלית, וזהו צו השעה בתקופה זו, ועליכם להשתדל להשיג את המטרות האלו. אני שולח בזה לכם את ברכותיי לכל אחד ואחד מהם, תורמי קרן היסוד ופעיליה, שהשנה הזאת תהיה שנת חיים ושלום, שנה של רפואה שלמה לחולים, לפצועים, ובמיוחד לחיילי צה"ל שנפצעו, שנה שנזכה לראות את שבויינו ונעדרינו שחוזרים הביתה לחיק משפחותיהם, ונתברך כולנו באושר, בהצלחה, ברוחניות ובגשמיות. אמן כן יהי רצון. שנה טובה תקטבו ותקטבו. ראש השנה הוא יום טוב, הוא יום שמחה, יום שאדם עומד למשפט לפני הקדוש ברוך הוא ומוציא אותו לקו זכות ודן אותו לקו זכות. מה אתם צריכים לעשות? אכלו משמנים ושתו ממתקים, אבל לא זה בלבד. לא תאכל לבד ואל תשתה לבד. שלחו מנות לאין נכון לא. באים גולים מחוץ לארץ לארץ, באים עולים מחוץ לארץ לארץ, אתם צריכים לעזור להם, לסייע להם, לקלוט אותם. לעזור להם בשיקום, בדירה, בעבודה, בכל דבר שאתה יכול לסייע, תעשה. שלחו מנות לאין נכון לא. הקריאה הזאת של עזרא הסופר היא צריכה להדהד באוזנינו, אנו כאן יושבי הארץ, ובאוזניכם אתם יושבי חוץ לארץ. ברוך השם, השם זיכה אותנו בתקופה האחרונה שבאים עולים לארץ מאתיופיה, באים עולים לארץ מרוסיה, הם באים חסרי כל, הן ברוחניות, הן בגשמיות. כשבאים לארץ, אנחנו צריכים לקלוט אותם בזרועות פתוחות, אנחנו צריכים לעזור וסייע להם. וכאן קריאה לכל פרט ופרט, לכל יחיד ויחיד, מה שאתה יכול לעשות ולעזור וסייע לעולה, עשה. מכאן גם קריאה לאחינו שבגולה, דעו לכם שיש לנו הוצאות רבות, לשיקול, לעבודה, לעזרה, לסיוע, ויפה עושה קרן היסוד שעוזרת ומסייעת ותומכת, ואתם צריכים לעזור בנפש חפצה, ביד נדיבה, ברוח טובה, בעין רחבה, לעזור ומסייע בכדי שנוכל אנחנו לקלוט את העולים האלה, נוכל לקיים את הקריאה של עזרא הסופר ושלחו מנות לאין נכון לא. אנחנו נמצאים עכשיו בשלהי אלול, בתחילת השנה החדשה, שנת תשנ"ב. אני מברך את כל הקהל הנמצאים בארץ ובחוץ לארץ, ובמיוחד אלה שעוזרים ותומכים ליישוב העולים בארץ ישראל. שיהיה לנו שנה טובה, שנת אושר, שנת גאולה, שנת גשומה, שנת שלום, שלווה, השקט ובטח, שלום בתוך עם ישראל, ושלום מסביבות לעם ישראל. שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, ותזכו לשנים רבות.